הוא נהיה ממש פתאום, כאילו, זאת אומרת, היה לנו מלא זמן לעשות את זה, ובגלל זה לא קראנו פגישה. כן, כן, אני יודע. הוא עד סוף מאי. כן. עשינו כאילו ממש בפברואר לעשות את זה. ואז שולחים להם את זה. הם ישלחו את זה לקרוא לו, כאילו להם. מה? אוקיי, מה עוד? All this documentation will be sent to the competent police questura to have a nulla osta issued in your favor to apply for rear entry visa. זה יעלה 450 שקל. מה? אחד. כן. לא מאמינה לך. כן, זה לחדש את הוויזה. יכול להיות שזה פשוט חידוש ויזה, זה הלכה. כן. After the favorable outcome, you will be contacted for an appointment at the embassy. למה? חידוש ויזה עלה לנו 450 שקל? לעשות ויזה עלה לנו 450 שקל? כמה היה לחדש הפרומסיה בפעם? 100 יורו, לא? 100 ומשהו יורו. מה זה קשור? אבל זה לא תהליך. זה סוג של חידוש ויזה. זה הולך לא יוצא מינה מדי, חייץ. הייתי עכשיו מינה מדי, באמת? זה קצת מתקרב. רגע, פה או בבא? בא. נכון. שם לעבור את הדירה והכל זה... וואו, זה היה הכי לא חלק שלי בעולם. אני לא מצחיק אותה. כי זה היה בטעות. אבל התגובה שלך מצחיקה אותי. הגבתי בכלל. הסתכלת עליי במבט. במבט שאמר הכל. נשלח להם בלי הזה, אני לא יודע מה... לא, אין לנו. נשלח להם את זה, זה יהיה מולווה במכתב שאנחנו, אין לנו תור, כי אנחנו לא תכננו להגיע לכאן כל הזמן, אז לכן לא קבענו תור. לא יכולנו לקבוע תור כך מוקדם. לא, יכולנו לקבוע תור גם בסוף המבחנים, לפני שאנחנו טסים, לשלוח את הקיט, יכולנו לעשות את זה. אין לי איך בדרך כזאת, זה לעשות רק כאן. עוד זווית. ככה אני יכולה להיכנס? זהו. אני בסדר פה בצד? צריך לכתוב במראה. עוד יש לי? עקומה. אני לא יודעת אם אני באמת מה אני עושה. תלכי אחורה. ישר, בגבירות. עוד? עוד. אבל... בלעד. זהו, מספיק. שמאלה עד הסוף. תקדמי קצת. לא, למה מחזירה? רוצה ליישר או רוצה לעצור את הדבר? אבל זה... עוד קצת, זהו. עכשיו, תקחי אז